חינם, אז אולי לכתוב מכתב תודה, בקשה, וכולו כל מי שיקיבל לחם. לחם ותורה. אם אין תורה, אין קמח, יהיה תורה. אז המכתב הראשון צריך לכתוב ל... ברכיהו, מה שם הפרטי שלו? אסף. לא אילן. עודד. עודד ברכיהו. ולחם אהרון קסטיאל, עם תת. טוב. כי כידוע, צריך לומר תודה. האם מותר לנטוע נטיות התיישבות בשנת שמיטה, כמו שקרה? כמו שקרה אתמול או שלשום, שנוטים נטיות בנגב, והערבים התפרעו, זרקו אבנים, שרפו תחנות משטרה, לא יודע מה הם עושו. מי עושה את הנטיות האלה? המדינה, דרך הקק"ל. למה המדינה עושה את זה? כדי למנוע שהערבים ישתלטו על האדמות האלה. אלה אדמות מדינה, הכל. ולמה הערבים מתפרעים? כי הם חושבים שזה שלהם. איך פתאום זה שלהם? כל מדינת ישראל היא שלהם. כל המזרח התיכון הוא שלהם, כל כדור הארץ הוא שלהם. מחוץ לכדור הארץ הם יותר מתונים. על כל פנים, הם חושבים שזה שלהם. וכמובן, קיבלו יישר כוח מהארגוני הטרור, שאתם לוחמים נגד ההשתלטות הציונית על הנגב, וגם שכחתי לשמוע, מפלגה ערבית בממשלה, הם אומרים שאם ימשיכו בנטיות, אז הם פורשים מהקואליציה. אם כן מתברר שהנטיות האלה חשובות. אחרת הערבים לא היו משתוללים על זה. האם מותר לי לנטוע בשנת שמיטה? שמה תאמרו מה הבעיה? אם יש יותר מכירה, הכל מותר. לא נכון. מלאכות מדורייתא לא התירו. זריעה וזמירה וקצירה ובצירה. אז איך בוצרים, איך קוצרים? צריך לאכול. שלוחי בית דין וכו' וכו'. הרב קוק אמר, אסור. יש אומרים חרישה, מחלוקת דורית רבנן, נטייה, מחלוקת דורית רבנן. האם זה דומה או לא דומה? גיזום, דומה לזמירה, זריעה, זמירה, זמירה, קצירה. מחלוקת, גיזום. דרבנן דורייתא. אבל הרב קוק אסר, כי זה לא, כי זה יהיה הכי חמור. אמרו לו החלוצים, אבל הרב שמואל מוליבר התיר, ואמר הרב קוק, ודאי הרב שמואל מוליבר הוא הרבה יותר גדול ממני.
אבל שמואל בדורו, ויפתח בדורו. ובדור שלנו, הזה, זה אני, ואני מחליט שלו. לכן, אסור לענייננו לנטוע בשנת שמיטה. אבל פי שזה, ספק דורייתא. ושמיטה בימינו מדרבנן. ספק מדרבנן. ויש גם היתר מכירה. בכל זאת, הוא לא רצה. אבל, בנידון שלנו, שני. א', כי זה לצורך מצוות כיבוש הארץ, יישוב הארץ. כידוע, כותבים עונו בשבת. גיטין ח'. מה זה עונו? שטר מכירה. גוי מוכר לי, צריך לכתוב שטר. אחרת הוא יחזור בו. כותבים בשבת. אומרת הגמרא, מה כותבים? לא, על ידי גוי. אמירה לנוכרי. אני אומר לגוי, בבקשה, תחתום בשבילי. תכתוב בשבילי. גוי יקר, קח, תפתח את המגירה, תוציא 1,000, תשלם. כלומר, בשביל מצוות רכישת קרקעות, מותר איסור רבנן. מחלוקת אור זרוע וריבש. האם מותר להפליג בספינה? והספינה תמשיך בשבת. ובשבת חייבים לחלל שבת בגלל פיקוח נפש. תשובה, ראשון, שני, שלישי, כן? רביעי, חמישי, שישי, לא. מה ההבדל? כי זה נראה מתנה לחלל שבת. אבל לצורך מצווה, כגון לעלות לארץ ישראל, אפילו ביום שישי. צודק האור זרוע. הוכחה, מי כותבים עונו? איסור דרבנן. אומר הריבש, זה לא הוכחה. זה לא אותו דבר, עלייה לארץ ישראל וישוב ארץ ישראל. עלייה, אדם הזה עלה, ברוך תהיה יישר כוח, שמחים. אבל פה לוקחים בית או שדה מידי הגויים, והתוצאה היא לדורות. זה לא כמו אדם פרטי שעולה, אחר כך הוא מת, וגם הוא פרטי. פה זה תועלת כוללת לעם ישראל. ולכן, הדימוי שלך לא נכון. הלכה נכונה, אבל ההוכחה הזאת לא נכונה. וכן זה הריבש, ש"ז, ריבש מפורסם, והוא מציין. בשביל מצווה אחרת, לא. לא מתירים איסור דרבנן. מתירים שבות דשבות. גם התוספות דן בזה הרבה. מה עם ברית מילה, מה עם זה, מה עם זה. גיטין ח' עמוד ב'. והוא הדין לענייננו. שאפשר לעשות מלאכה משנת שמיטה, ששמיטה דרבנן, עם היתר מכירה, ובנטייה שהיא בעצמה ספק דורייתא. הוכחה שנייה, עיר הסמוכה לספר, יוצאים בשבת. להילחם. שמא, אומר רש"י, תהיה הארץ נוחה לכבש. כתוב, אפילו על קש ותבן. לא בשביל הקש ותבן מחלים שבת.
אלא הגויים משתלצים שם, ימשיכו. אז אתה רואה, על קש ותבל, יוצאים בשבת. באיסור דאורייתא. כי נאכל יחבש. אותו דבר, בענייננו. דבר שלישי על שבת, דרשת שמאי הזקן, שבת יוטט, לוחמים בשבת, עד רידתה. עד רידתה הכוונה, לא רק שניצחתי בקרב, אלא כל מוקדי התנגדות חוסלו. הרב גורן הוא בונה על זה, הרבה לא בונים על זה, כי זה לא נפסק ברמב״ם, נפסק בשולחן ערוך, בסדר. אפשר לצרף. ומכאן נעבור לשמיטה. אותו דבר להחזיק ארץ ישראל, שמיטה מדרבנן, היתר מכירה, נטייה שומרים גם מדרבנן, תרי דרבנן, תלה דרבנן, וזאת ועוד, לא נוטעים אילני פרי, אלא אילני סרק. הקקל הוא נוטע אילני סרק. מה הדין אילן סרק? לא, גם אילן סרק, אסור לנטוע בשנת שמיטה. אבל, הנותן אילן סרק לסייג מסביב, יש שמתירים בשנת שמיטה. אז מה אוסרים? עץ פרי בשביל הפירות, עץ סרק בשביל העצים, עצי בנייה, עצי חימום. אבל אם זה לסייג, יש אומרים מותר. למשל, בשנת שמיטה הקודמת, מחבלים היו יורים מעזה על רכבת אשקלון, לא יודע, סדרות, משהו, נטו עצים כדי שהמחבלים לא יראו את הרכבת. זה כמו לסייג. כלומר, זה לא נטייה חקלאית, זה נטייה למטרה אחרת. שוט משפט כהן עין א', לנטוע אסור, אלא אם כן זה הפסד נורא על ידי גוי. גם עכשיו, הקקל נוטע על ידי גויים. משפט כהן עין ד', האם מותר לחרוש למנוע השגת גבול של גויים? כן, כי זה לא חרישה חקלאית, זה חרישה לצורך מניעת השגת גבול. ליקוטי הראייה, 75, אמרו לו הגויים רוצים להשתלט, מותר לנטוע, יש לכם היתר מכירה? כן, אפשר לנטוע. כלומר, ההיתר הזה הוא היתר חלק. אף על פי שרבנים חרדים אמרו לה, שמיטה שמיטה, וגם בכנסת, במפלגת השלטון, הקואליציה, חברי כנסת חילונים אמרו, שמיטה. הגיעו ימות המשיח, החילונים דואגים לשמיטה, וזה משהו נפלא. למעשה, מה יהיה הדין? שהקק"ל ישאל רבנות הראשית, מה רוצים ממני? אנחנו רק מבררים את הנושא. יש שהתירו סרק, שלושה תנאים. סרק בגוש, שכחתי לומר.
גם אם נוטים בגוש שיכול להחזיק מעמד, זה גם בסדר. אבל ממילא אני חושב עכשיו רק נוטים בגוש. אחרי זה לא מחזיק, זה אומר. בגוש, על ידי גוי, שרק. טוב, בגוש זה ממילא. שרק זה ממילא. על ידי גוי. תעשה על ידי גוי, אפשר על ידי גוי. תעשה על ידי יהודי. זה היתר מרווח. הלוואי, אומרים הפוסקים בשאלות כאלה, שכל השאלות ההלכתיות היו פשוטות כמו זו. כן? שזה מה? זה יעזור להפיל את הממשלה. זאת אומרת, זה לא חריף, זה לא נטייה לשם העץ, זה נטייה למטרה אחרת. זה חידוש, הדבר הזה. לא, גם יש ששאלו אותי, האם מותר לנו ללכת ולנטוע שם? בשביל מה? בגלל שטחים? לא. נטייה סמלית של... שאנחנו משתתפים, מתחברים, רוצים. לא, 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 לא. זה כבר משהו אחר. לכן, זה נראה דבר פשוט שאפשר. לא יודע מי הקק"ל שאלו. אני חושב שראש הקק"ל הוא יהודי ירא שמיים. דובדב. זה, ככה קראו לו בבני עקיבא. דובדבני. ארוך דובדבני בשביל בני עקיבא. דובדב. אני חושב ראש הקק"ל. יהודי ירא שמיים. מכיר אותו היטב. טוב, אם כן, נטיות ביטחוניות. יש גם ארגון, שכחתי. השומר החדש, שומרים על אדמות בכל הארץ, בצפון, לא יודע, שהערבים לא השתלטו. מה עם שבת? גם שבת. אם שבת לא תשמור, שבת הבא הכל בידי ערבים. גם אפשר. מה לי השומר החדש? מה לי צה"ל? מה לי המשטרה? וכן הלאה. משטרה מותר בשבת? התשובות הראשונות אמרו כן, על סוסים, שזה מדרבנן. טוב, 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 היום לא הולך על סוסים. דאורייתא. למנוע גנבות. גחלת של מתכת. זה גחלת, אבל לא רואים שהיא גחלת, כי זה נראה כבוי, לא רואים. אדם דורך על זה, נסחף קשות. מותר לכבות. אבל כיבוי זה מדרבנן. מחלוקת. מלאכה שאינה צריכה... לא מלאכה שאינה צריכה... כן, מלאכה שאינה צריכה לגופה. מחלוקת תנאים. יש שאומר שזה מדאורייתא כיבוי. איך אתה מתיר מלאכה מדאורייתא? היזק הדרבים. היזק הדרבים, הרבה אנשים ילכו. כמובן, יש פתרון. להעמיד שם בן אדם, היזהר, היזהר, היזהר. אתה לא חייב. יש פוסקים אמרו ככה, אבל... לא, בימינו אין גחלת של מאכלת. יש חוטי חשמל שנפלו. היה אפשר להתחשמל קשות. אז מותר לעשות, לא יודע, לחבות, זה. יש פוסקים. הרב, שכחתי שלו, פנחס אפשטיין, ראש העדה החרדית. הוא אמר לו, לא, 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 נעמיד שם בן אדם, ואומר, לך, לך. אבל הדין הפשוט, שאפשר, איזה כדרבים. אותו דבר המשטרה. אם המשטרה תנוח בשבת, שבת הבא,
כולם גונדים, כולם מכים, כולם עושים. מה שנקרא חשבון מערכתי. טוב, לא נעים, אני חושב שהממשלה אמרה להפסיק לבנות, להפסיק לנטוע. בגלל שהערבים אמרו שם הם פורשים מהקואליציה. אז אתה מציע להמשיך לנטוע, לפרשו מהקואליציה. טוב, אני ממנה אותך בשם הישיבה לנטוע. אומנם אתה לא יכול לנטוע הרבה, אבל האיכות של הנטייה, זה יותר קובע. טוב, לא לקחת ללב, נתגבר גם על זה, אבל יש נקודה חיובית לערבים האלה שמפגינים. בזכותם זכינו ללמוד סוגיה. אז יש להם חלק לגיהינום.